תדע להסתכל על החיים בסברה ישרה. תדע שהפנים שלך יהיה עם שקט נפשי, עם ביטחון עצמי, שלא עצמי מה אומרים אנשים, ביטחון עצמי עם ערכה עצמית, שיש לך ערכה עצמית. ממה ערכה עצמית? ערכה עצמית שאתה יודע מי המודד שלה, לא אנשים ברחוב. אנשים ברחוב יכולים היום לדבר על זה טוב, מחר על זה רע. החיים נמדדים לטווח ארוך, להמון שנים, לא ליום יומיים. אדם נמדד אחרי 120 שלו, לא מה שיגידו עליו 5 שנים, 3 שנים, שנתיים, לא, החיים נמדדים על פי 120 ו-120, עוד 120 שנה, מה האדם הזה? אשרי מי שבעינה ותלמודו בידו, לא כתוב אשרי מי שחי ותלמודו בידו, כן צריך ללמוד, אנחנו נמצאים במרוץ לעמול בתורה, במצוות ובמעשים טובים, את הדין ניתן בשמיים, לא לתת את הדין יום יום לאנשים ברחוב, לא לתת את הדין יום יום, מה לבשתי זה נותן לי את הביטחון, את הערך עצמי, מה לא לבשתי זה לא נותן לי את הערך עצמי, לא, אדם שבנוי שהערך עצמי שלו הוא נשפט על ידי אחרים יום יום, אין לו חיים, אין לו חיים.